אחר כך כסף שאתה מביאה, הטבלה אולי ש... מדברים על הוא הוא, אחר כך פשוט ביישום, ומהות היא אותה אחת, אם לא נעשות כבר את הדברים האלה. מיעוט היא חוכבה ומיעוט היא קדושים. פשוט הדברים כרגע לא בין לגמרי אסתטיים, נעשות מהבוקר, אבל... אחד זה מיעוט היא חוכבה, אבל לא הייתה מקורות, אתה... זאת אומרת, כשאתה עושים מקור,
מחפשים כאילו את המשמעות יותר של הדברים. אחר כך, בתוך המשמעות, בשורשים, אחר כך מגיעים דבר, ואחר כך מגיעים כבר לסוגיה, כמו שאמרנו, של נפקמינות. אז אני מבקש שאני אלמד ביחד שני לימודים מהמקור הראשון, כי אחד מהמקור השני דווקא מתחיל, כי אחד כאן סטפון, ומחלוקת רשת תוספות, שתסביר לנו עוד שני קומות, הייתי אומר, במובן של יש כסף לדון זה. ובמובן, פרט כלל יש ואין, אז מקומות עליונות פה זה יש ואין, אין כסף, יש כסף לדון אחר. משניהם אפשר, גם מהאין וגם מהאין. כן, כדי להתחיל מלמטה, שיהיה יותר פשוט קצת, אז נשאל את עצמנו את זה כאילו בתור שלו. למה התורה לא כתבה בפשטות כי ככה יש אישה בכסף? מה לא על התורה לרמוז לנו בגזרה שווה, ככה, משדה עפרון, מה הרווחנו במרכאות מזה שאנחנו הולכים לשדה עפרון? מה גם שיש באיזשהו קושי קצת כמו שהתוספות כותב פה, שזה לא דם מאותו פיחה, צריך לשים לב לזה. שבשדה עפרון, שלוקחים שדה, אז נותנים את הכסף. כי כך איש, אישה, אתה לוקח את האישה, הפיחה מתאמרת את האישה. אתה לוקח את האישה, פה נתתי לי שדה, קח ממני, מה קח ממני? קח ממני את הכסף, ותן לי את השדה. הפיחה לא מתאים, אין השדה, לא קח את השדה, קח את הכסף. ופה אתה אומר, דרך כסף לוקחים את האישה. רואים הבדל פה בין איש. אישה לבן שדה. ובכל זאת אומרת, לא סוד לא, השפיזה בגזרה שווה, לומדים. זה רק כזה מצביע כזה שיש קשר בין הדברים. אבל אם נתעמק אולי כן יהיה אפשר לראות את ההבדל בין יש לאישה, כל פנים התורה שואלת אותנו לשם. עקרונית זה שאלה פתוחה, אם אנחנו פה בשיעור יותר פתוח וזה, אז הייתי שמח לשמוע גם אפשרויות, אפילו בשורה לפה קצת פתחנו את זה, אז אמרו כמה דברים. אגיד לכם את הרעיון שלי, אבל אז עדיין אפשר להגיד עוד. כי יותר חשוב לנו פה זה עצם תשומת הלב שרוצים ללמד אותנו משהו במקום הזה. בכיחה משדה עפרון. עכשיו אנחנו נגענו לזה שיש היהודי, הזוג היהודי הראשון. רוצים ללמד אותנו קודם כל כיחה אישה, לך לבוא מסר. הלכתי. מה ראיתי? שהוא מקדש את שרה? שהוא קונה את שרה? לא. פרח? גם לא. טבעת? לא. ארוחה? לא. קבר? קח כסף לעשות וראיתי. שמה, קונה לקבר. זה טרגדיה כאילו, שרוצים לקדש אישה, רוצים ללכת פה, צריך אברהם קונה קבר בשרה. כן, ננסה להבין, להתאמץ, להבין למה התורה שלחת המכות לשם. להבין שקידושי אישה בכסף, כי אחד כך משדה פה. זה מכוון לאותו רובד הסגולי עליון של קשר בין איש לאישה. שהוא לא התחיל מתוך החיים, בסוגריים, שטר בירה, וגם הוא לא יסתיים אחריהם, עם קבר. זה מסימן לך, אהבה, אברהם הוא מקבל בת החסד, זאת אהבה, זה אהבה שלא תבוא בדבר. לא נשאר דבר חוץ מגופה שבמי עוד תכף לא נשאר. ועדיין יש את האהבה הזאת למלכות, כיוון שהיא לא התחילה מתוך איזשהו יופי, אופי, שכל, חוויה, היא התחילה כשהוא ממשהו עליון, ולכן היא נמשכת גם אחרי המקטע הזה של החיים המשותפים. כשנעסוק אולי בשטר רביעה, כשמסמלים את ההתקשרות האישית ואחר כך הפרובו, אז כמובן שיש הרבה התעסקות אולי בתוך החיים עצמם. ויש רובד אחד של כסף, שמבטא אותם את איזה כיסופים אליהם, שהוא מתחיל, והדרך היחידה של התורה מבטא את זה שהוא, כי אי אפשר לספר מה שהיה לפני החיים, זה רק סופרים פעם אחת. ליד העולם, שמספרים שהאדם והאישה נפלאו כיצירה אחת, כדי שאנחנו ניסר אותה, נפריד אותה, אחר כך הוא מצא, חיזר את הרב, מצא את עבודתו, זאת הפעם עצם העצמה, פעם אחת שפתחו את הבילון איך נפרעים הדברים. אבל מה אחרי הפרעה, לא נגיד מה היה לפני. אבל כן אני רוצה להגיד שזה ממשיך אחרי, אתה מבין שזה גם לפני. זה כיחה משדה עפרון, הקרקע הראשונה שנקראת בארץ, וכך הוא לוקח את האישה, כשהוא נותן לה ללא, בשדה נתתי את הכסף, תן לי את השדה. פה לא נתתי את הכסף, נתינת הכסף היא מעשה הכיחה. עצם זה שהיא מקבלת, היא לוקחת.
לוקח אותה, כי יש מישהו, כי הוא רק רוצה לתת. מן אהבה שלא תלויה בדבר. זה פעם אחת, הנושא של פתיחת קרן בשדה עפרון, מה ילמד לנו בעניין כסף, יותר בתוכן של הדברים. עוד דרך לימוד אחרת, בסדר? שוב, היא לא קלאסית, אבל אני חושב שדרך הלימוד שמפתחים, אז מאוד חשוב להסתכל בה, היא לא תמיד מופיעה בראשונים או בתוך זה, אבל בייחוד הלכה באגדה, זאת אומרת, האגדה זה לא רק סיפורים, זה הצורה שבה הדברים מובאים, היא עצמה מלמדת. אז אם אנחנו משקיעים כסף שאתה מגיע, הם שלושה רבדים, שלושה חלקים שמשלימים, מכלול של התקשרות בין איש לאישה. אז מעניין, הצורה שבה התורה בחרה, איך ללמד אותם. פעם אחת זה בתוכן, ופעם אחת בעצם הדרך שהתורה למד. אז כבר אנחנו מקדימים את הבאות. כסף ראינו עכשיו את התורה שבה, פיחת חמס דפון. שתם, זה נקרא היקש. כי ככה יש אפשר, ויצאה והייתה, מקיש אבל היציאה, כמו שאישה יוצאת בשטר הגט, ככה היא מתהווה, מתקדשת בשטר, שטר קדושי. ויצאה ביתה, לומדים זה מהיקש. ביאה, ובעלה, פשט הכתובים. ביאה, פשט הכתובים. יש לנו פה בעצם שלושה דרכים שהתורה למדה את שלושת המקורות. ביאה, כתוב מפורש. שטר, היקש. מאותו פסוק, זה ויצאה והייתה, וגזרה שווה. והם בעצם שלושה דרכים שונות לגמרי של אופני למידה. למידה מפשט הכתובים, זה ובעלה. זאת אומרת, כל ההתקשרות של איש אישה מבחינה ובעלה, זאת פשט הדברים. לכן הם נכתבים בדרך הפשט. יש התקשרות של שטר, שזה קש, אומרת, זה תוכן, זה קצת דומה לקו החומר, דברים ש... זה לא דברים פשוטים, ואחרי שהם נכתבים אתה מקיש, מבין שיש פה הקש. איש ואישה מבחינת הקש, ויצאה והייתה, ויש גזרה שווה, שזה מידה מסתרת, שיש פה איש, יש פה מילה, שם מילה, ופתאום יש איזה דרך, אומרים לך את השם ביניהם, חושים יחידים ביתה, 40 יום כל צירות עבלה, יש פה איש ופה אישה, והם שורש אחד, זה גזרה שווה. זה משהו בסוף, זה לא משהו בכלל, הוא מאותו פסוק, זה לפעמים שיחות שוות מכל מיני מילים, ופתאום דעת עליון אומרת, זה שתי מילים שביחד יוצרים דין, איזה הוויה קודש, לומדים מהם, לומדים. אז פה גם הגזרה שווה, עצם יש לומדים בגזרה שווה, יש פה הרבה מה ללמד על כיבושי כסף ביחס לשטר של מד לימודים יותר תוכני של היקש ויצא ביתה, לבין שטר בעילה שזה ביה, שזה... המשטר, אני נותן את המשטר, אני אגיד לך. זה הלימוד השני של פתיחת קרן בשדה עפרון. עכשיו אני רוצה לעבור גם ללימוד הראשון של יצא חינם עם כסף. אז עד עכשיו ראינו בעצם, הייתי אומר, ברמת הפרט יותר, שני הבנות, מה שיש כמו לימודי כסף. אחד, זה את האהבה שלנו לא בדבר, פתיחת קרן בשדה עפרון. דבר שני, מה שאתה קצת אמוני, ומבטיח לי באמונה, שזה די נוח, כמו שזה... לא מחפש דווקא תחת הפנה שלי, לא יודע איפה נמצאת. אחרי שזה, פתאום אתה מאמין שזה גזרה שווה. זה גזרה, משמיים, הרבה יום כל גזרת עבודה. וכמובן זה הולך טוב עם האהבה שלא טוב בדבר, כי אם אתה רק מתחיל מהדברים, לא רואה את הדברים כסימן, אלא אם סיבה לחתונה, אז... אבל אם הם סימן, אז אתה אומר, אז מה הסיבה? אז הסיבה היא לא גזרה שווה. אין, אדם לא לומד מעצמו גזרה שווה. אז איפה? צריך שמישהו ילמד אותו. פתאום עד שזה בא משם, מאמונה, אני מאמין שזה, והסתיק לי באמונה, שזה גזרה שווה. יש סוג של התקשרות עליון מקורי של איש ואישה שהוא בבחינת גזרה שווה. וצורה של היקש, וצורה של פשט. ובעלה, שזה שאני מבין. ההתקשרות יותר מוחשית והמוחשית של החיים. עכשיו בוא נראה לגבי אין כסף. אדון זר, יש כסף אדון זכר, כמה מחלוקות בין רש"י לתוספות. למרות שזה מופיע פה לפני תדעה, אני יודע אם אפילו לקרוא את האותיות הקטנות, כמו שמופיע לרוח. גם אחרי זה הולך להיות קשה, אז מי שלא מצליח את כל הזה, בסוף נפשט את הדברים, בסדר, אני
את העיקרון אולי, הטבלה הבאה בגלל של תוספות. אבל בכל זאת, קצת בלמדנות של הדברים, ולראות שיש פה שיטה. זה מתחיל, כבר בתחילת הסוגיה. מה אומרת, האב זכאי בביתו ובקידושיה. רש"י אומר שהכסף יהיה שלו והוא מקבל השטר והוא מוסרה לבירה. כאילו, מפרש את הדברים יותר כפשוטה. זה הזכות, מה הזכות של האב בביתו? לקדש אותו. התוספות אומר, הפרש בירושלמי שיש לו זכות בביאה שנותנים לו שכר לקדש בביאה. מה זכאות פה? עכשיו, נותנים לו שכר לזה. גם אם מקדש לו בביאה, הוא מקבל שכר. זאת אומרת, השכר הוא שכר כספי שיש לה, אז גם אם זה בביאה, שאתה מה השכר הזה, הוא מקבל שכר לזה. רש"י אומר שזה הזכות עצמו. זה מחלוקת השנה ברש"י את זה. הדבר השני, מה אומרת לאונית רחמנה בכסף, נתיתי מהמח? אמרה עושה צריכות עוד, בהמשך, בין שלושת הקניינים, כסף טעו ביום. בהמשך, פה אנחנו גם נעשה צריכות בין שני קנייני הכסף, שתי מקורות קנייני הכסף. כלומר, לקיחה קרה משדה עפרון, ויצא חינם עם כסף. אבל כרגע אנחנו אומרים, על הצריכות בין שלושת הקניינים. למה צריך לכתוב שישה כדי בשלושה קניינים? זה מאוד מעניין אותנו, כי כל אחד זה נותן את המאפיין הייחודי לכל קניין. אז מה המאפיין הייחודי של קניין הכסף שאין אותו בשתיים אחרים? הוא אומר שבשתיים אחרים, אומרת הגמרא, הם בעל כורחם, וכסף הוא לא בעל כורחם. זה המיוחד של קניין הכסף, שנקנית במשהו שהוא לא בעל כורחם. שטר וביאה עם בעל כוחם, ביאה ביבמה, ושטר אומר רש"י בעמה עברייה, זה בעל כוחם. וכסף אין בעל כוחו, כסף, ולכן זה מה שמייחד כל כך כאילו של כסף, שיש פה משהו איזה חירות. אז מקשה התוספות, איך כסף בעמה עברייה זה בעל כוחה, זה... אז שואלת הגמרא, כסף בעמה עברייה, גם כן יש בעל כוחה. כסף יש בעל כוחה, בעמה עברייה, אני יכול למכור את ביתות שקטנה. ביישות מי הלא ממש ככה. עכשיו זה זועק, זה השמיים. אם הרגע אמרת שבעמה עברייה אני יכול למכור אותה כמו שירה שאומרת. אז בואו גם יכול לקדש את ביתו בעל כוחה. ועד הבא, המקור לקידושי כסף, כמו שאנחנו עכשיו למדים, זה מי שהיה מקדש את ביתו, זה שיא הבעל כוחה. טוב, עכשיו אתה מייחד כסף, זה קידושים שהיא לא בעל כורחה, זה המאפיין שלנו לקטגוריות של קידושי כסף, שאנחנו חושבים שזה קידושים סבוליים, מקוריים, בוא, זה עשייה בעל כורחה. אז יפה שכבר אמרה שזה לא בעל כורחה, אבל אחרי שאמרה שווה, כי יש כסף בעל כורחה בעמה עברייה. תזכירו לי, נזכור, תכף נתייחס לעוד סוגיה שמופיעה פה לגבי כסף של עמה עברייה, שמה עמה עברייה ולא בעל כורחה, נזכור זמן. אז בטח שהוא מקדש את ביתו, זה בעל כוחם, זה מה שמקשה התוספות. אז תוספות של עצמו עונה איזו תשובה, לא נכנס אל הקרן, אני רוצה לעיבוד, יש הרבה קושיות על ההסבר של תוספות. אחר כך תוספות מסביר את רש"י, אולי נקרא איך הוא מסביר את הקונטרס. אבל עוד לפני הסבר של התוספות, מה שמופיע פה באדום, הוא אומר רבן אותם, כיוון דאב במקום ביתו קאי, אין זה חשוב בעל כוחה, כיוון שהוא מדעתו של אב. אומר, בגלל שהאבא הוא כאילו כמו יד של הבת שלו, ואב זה לרצונו, אז זה לא בעל כוחו. אז מיד שואל את הוספות על עצמו, אז גם האבא הוא במקום יד של הבת שלו לעניין מכירת אמה. אז תגיד שגם זה לא בעל כוחה. למה אומרים, למה שואלת הגמרא, אמה עברייה יש בעל כוחה. רק באישות לא השליחה. מה שהתיישב, ככה התוספות לפחות רוצה ליישב את רש"י, אבל תכף אנחנו נגיד, אולי דרך נוספת נגיד רש"י. במונחים למדנים, שקידושין זה זכות אולי, ומכירה לאמה זה חוב אולי. לכן אנחנו יורדים לסוף דעתה של הבא.
בסוף דעתה של הבעל תהיה כרגע בדעתו של האב. הכל לפי תוספות זה בדעתו של אב. וכיוון שלהתקדש, זה כנראה נוח לה. בסיטואציה שנוצרה, אחרת האב לא היה מקדש את ראשי קטנה. אבל אם אחר לאמר, משום מה זה לא נוח לה, זה חוב אולי. כי איך שאני מסתכל על זה, זה אם אחר לאמר, זה רק לתת ולא כל כך לקבל. ולכן, כך אומר התוספות, אפילו באצבעו של רש"י. מרש"י, תכף נראה לנסות לראות אחרת, אבל הקושייה היא נגיד בעינה עומדת, אם הוא נסביר כמו עוד הזמן. למה כסף שהתורה אומרת שזה המיוחד שבו הוא לא בעל כוחה, והיא מקשה מהמה הפריעה שיש בעל כוחו, ואומרת בישות ראש ככה, למה מכירת קידוש אל ביתו לא נקרא בעל כוחה? אומרת הזכות כדעתו כדעתה, וזכות אולי. ולגבי מכירה לאמן זה חוב אולי. ולכן זה נקרא בעל כוחה. כלומר, אנחנו כאילו מחשבנים מה אם הדעת זה חוב או זכות, וזה יקרה בעל כוחה או לא בעל כוחה. כשמוכרים אותו לאמר זה חוב לאמר, זה בעל כוחה, ולישות כנראה. אולי פה כבר נדבר עם הסוגיה בהמשך, נראה איך נקשר את זה. מה אומרת? שני סוגיות שמופיעות. סוגיה אחת, ותהיתי בקל וחומר מהמה הבריאה, הגמרא מצליחה ללמוד את זה, ואחר כך אומרת, היי למדת, ואומרת, מעיקר הדדין הפירחה. מה מעיקר הדדין הפירחה? שבהמה הבריאה כסף מכניס, אבל כסף מוציא. ובאישה הכסף לא מוציא. זה מעיקר הפירחה. ובאמת, זה רק... שם אותנו תשומת לב רגע, שרואים שכסף של אמה זה לא כמו כסף של אישה. אמה מכניס, אמה מוציא. לכן אישה לא אומרת זה כסף של אישה. אז רק מחדד לנו יותר שאישה לא יוצאת בכסף. כי בהמשך הגמרא שואלת, זו הסוגיה השנייה שצריך להבין, אולי שנגיד מקישים יציאה לעבר. אז כמו שמקשים יציאה להבריאה בשטעם, תגיד גם שתגיש יציאה להבריאה גם בכסף. הוא כמו שהיא יוצאת, היא נכנסת בכסף. תגיש כמו שאתה מגיש יציאה להבריאה, ואתה לומד משטר, שהיא מתהווה בשטר כמו שהיא יוצאת. אז כמו שהיא נכנסת בכסף, גם תצא בכסף. תגיש כמה להבריאה יציאה, ותצא בכסף. אז זאת אומרת כבר משהו מפליק כזה, אגדי כזה, ש... לא, יגידו סנגור נעשה קטגור, אין סנגור נעשה קטגור. כסף זה כסף סנגורית. עכשיו, אומרים, זה סנגור על הזיווג שלהם. עכשיו אתה רוצה שהוא יעשה קטגור? אז אם ככה, זה למה משטר? במשטר הסנגור עושה קטגור. משטר הכניס אותה, עכשיו שאתה רוצה אותה, זה שתי מלכות וזה שתי מלכות. זה שתי שטרות שונים. אז גם כסף זה שתי שטרות שונים, וזה שתי כספים שונים. טיפ עמי אחד, זה מה שאומרת הגמרא. לא, זה אותו כסף. כסף מכניס, כסף מוציא. ככה וככה אנחנו רואים, מתחזר לגדולה ראשונה, שאם הזכרנו את זה גם שאם אישה נקראת בכסף שטר וביאה, וקונה את עצמה במיטת הבעל ובגן, אז רואים שמול ביאה יש מיטת הבעל, ומול גן יש גן זה מול השטר. וכסף הוא לא מוציא, הוא רק מכניס. זה נקרא כסף סנגורי. וזה מעיקר הדדין הפירחה, שבכלל כסף של אישה זה לא כמו כסף של אמה. ותכף נראה לנו במה זה באמת גם בעל כוחה, ובאישה זה לא בעל כוחה. אז אותו אבא מוכר את ביתו לאמה, אותו בא, אותו לאמה זה בעל כוחה. כסף זה משהו אחר, כסף של אישות זה משהו אחר, זה לא כסף של אמה, לכן זה לא בעל כוחה. מחלוקת שלישית, בין רש"י לתוספות, כאילו מה הוא אומר. פה רש"י הוא הכי נהיה, שנגיד מתפרע, אבל זה כאילו הגמרא, פשט הגמרא. אנחנו חוזרים לצריכותא, שלדידנו מאוד חשוב, אנחנו רוצים לראות מה אנחנו, למה צריך שני מקורות בקניין כסף. עד עכשיו עשינו צריכותא בשלושת הקניינים, ואמרנו שלמה צריך כסף, כי כסף הוא לא בעל כוחה, זה הדבר המיוחד בכסף. אחר כך זה שטר, כבר יותר, מביאה, זה ממש, מיסוד של... אבל כסף במקור זה קידושים כאילו בבן שם. אנחנו אמרנו, זה הכי בעל כוחו, שיש מקדש תשתיתו, הכי לא רצונה. אתה זוכר, זה כן יותר רצונה, זה זכות אולי. עכשיו עושים צריכותא, מה עושה צריכותא בין
קידושי, שני המקורות של קידושי כסף. אחד אחד מסדר חון, והצעה חינם עם כסף. אבל זה אומרת, שאם היה כתוב רק יצא חינם עם כסף, עכשיו אני מזקק רק את הנושא של חינם עם כסף. נגיד רק זה כתוב. איך הייתי למד? שלכן אני צריך גם... איך היה כתוב רק אם הייתי למד מיצא חינם עם כסף? אבא אמינא, איך הדייבה היא לדידי וקידשתו, אבא קידושי. כתב רחמנא כי ייקח ולא כי תלקח. אז עכשיו הגמרא פה, מה שהולכת לגמרא. אבא אמינא, איך הדייבה היא לדידי וקידשתו? הוא אומר שהיא נתנה לו כסף, הייתי חושב, וקידשו, ואמר לו, התקדש לי, אבי קידושי. כלומר, אם לא הייתה תיחת לך מסדפון, ורק יצא חינם מכסף, אני מסתכל רק על המקור הזה, עושה מעין אחד, מסתכל רק על המקור הזה, לפי המקור הזה אומר רש"י, גם אם תיתן לו כסף, ותגיד לו, אתה מקודש לי, היא מקודשת. ורש"י מסביר. בגלל ש... מהמקור הזה רק למדתי שכסף אביד אישות. תיתן מולה, אני לא אגיד מולה, תוספות מיד כאילו מתנהג, אומר, זה לא יכול להיות, כאילו, מה פתאום שהיא תיתן לו את הכסף? מראש שלנו, הרי כמו שהאיש נותן לאבא, אז במקום לאבא, במקום אישה נותן לאבא, אבל עדיין האיש הוא האקטיבי פה, האיש הוא ה... לכן התוספות מסביר עוד פעם, שלא פשוט הגמרא, הגמרא אומרת מפורש, נתנה היא לו ואמרה, התוספות צריך לגרוס, צריך לפרש את זה. פירש הקונטרס שאומרת אתה המקודש לי, הקשה שאיש לא נופל לשום קידושים לך, שלא נעשה בכך, ויש לפרש שאומרת הרי אני מקודשת לך, הוא נתן את הכסף, רק היא אמרה בצורה פשוט, אני מקודשת לך, לא אתה מקודש לי, לא היא נתנה, וצריך לומר דעה ולמדי, לאו דווקא, הוא ממש אמרה מאוד נתן את זה לאו דווקא, שהרי אביה מקבל קידושים, ככה אומר התוספות, אבל לפי רש"י, כן יש אבא אמינא, וזה לא כאבא אמינא, המקור הזה כשלעצמו, אחר כך אני מצליף בין המקורות וכל אחד מאזן את השניים, אבל מהמקור הזה שיצא חינם עם כסף, המקור ראשון, עקרונית אומר רש"י, אפשר ללמוד שגם היא תיתן לו כסף, ותגיד לו הרת הנקודה שלך. למרות שפה נותנים לאבא, ואבא זה כאילו דעתו, זה מקורות התפשית ברש"י כסף. אני מסכם את המחלוקות, מחלוקת אחת הייתה מה זה זכאי בביתו וכסף. פעם אחת מה שאומר, עצם הזכאות על הקידושים, בתוך סוף אומר, השכר שמגיע לו, פעם שנייה אמרנו, מה זה בא כוחו? מה שאומר שבאמה, מה שאומר שבישות אין בעל כוחו בכלל. בתוך סוף אומר, למה בישות אין? הרי בסופו של דבר, האיש מקדש את ביתו. והעונה את הסוף, שזה לא נקרא בעל כוחו כי זה זכות לה. מה קורה עם אמה עברייה? אומר, אמה עברייה זה חובר. דבר שלישי, אמרנו שלפי רש"י, יש אבא אמינא, או לפי המקור של יצא חינם כסף, עקרונית כסף הזה יכול להיות גם כסף אביד אישות, ולא משנה מי נותן למי ומי אומר למי, לפי המקור הזה. אחר כך יש את כי ייקח איש אישה, שאיש צריך להיות הפעיל. כשאתה עושה איחוד בין המקורות, אז אני רוצה שצריך את זה. נמצא שלפי התוספות, האיש כמו חקירה כזאת, כשהאיש מקדש את התורה, כשהתורה זיכתה את קידושי האיש לאישה, ותורת מה היא נתנה לה? האם זה בעצם בת שהיא הזאת המתקדשת, היא הנוסעת, היא קטנה, וכרגע נוצר איזשהו מילות לצורך לקדש אותה. אז האבא נעשה ליד, אנחנו בעצם מחשבים, אבל הכל כאילו זה דעתו של אבא, שהיא בתורת שליחות, או בתורת זיכוי, זכין לאדם. ככה נובע מהתוספות. וברש"י, תכף אני מנסה, כבר עכשיו אני אסביר את זה קצת אחרת, אבל... לפני כן נעשה שוב התבוננות פשוטה, מה רצתה הגמרא, התורה, לחדש לנו בזה שהיא לימדה אותנו את קידושי כסף, ממקרה פרטי מיוחד של קידושי בת על ידי אביה, שלכאורה זה דין. יש דין בזה. אבל למה להפוך אותו למקור לקידוש, למה דרכו לגלות את קידושי כסף? בכל זאת זה מקרה פרטי.
קיצון אפילו, אם אומרים, שחזר אמרו שלא לקדש ככה בצורה כזאת. עד שהיא תגדל, תרוצה, אני... מה? למה פתאום אתם זה? זה המקור לקידושי כסף, אהב מקדש של פתאום. אני אגיד את זה בצורה כללית, פעם אחת לפי תוספות, אולי פעם אחת לפי רע לשלטון. כמו שאנחנו נמשל את זה בכסף טוב בביאה, אז יש שלושה רבדים שאני, בסופו של דבר, כמו שאתה רואה רבדים, אז המפגש הסופי יותר עם רובד יותר מציאותי. אבל יש איזה רובד עליון, בלי מי שלי. ולכן, כי רוצים ללמד אותנו שכשאישה, כמו שאמרנו בלקיחת איתך משדה פרון, רוצים ללמד, עדיין בחור פרטי, אבל שהאהבת לא כל דבר, והקשר צריך להיות מצחי, וזה גזירה שווה לפעמים, ולא משהו מקומי. כך במקור הראשון, שאפילו הוא קודם לזה, אין כסף באדון זה, אבל יש כסף באדון אחר. שהקידושים עוברים דרך אבא, ועקרונית יש דין כזה שזה יכול ממש לקרות, אבל גם אם לא, אתה למד מזה. כמו שאדם לא צריך לקנות קבר לאשתו כשהוא קונה אותה עכשיו בגרישה, כדי ללמד שיש רובד כזה שגם אמר ותאפיק לנו. אבל אותו דבר, כשאיש מקדש אישה, הוא יודע שיש גם את האבא שם. ולמד בתחילת השם, בזמן אלו, מצוות הבן על האב, למולו, לבדותו, לעשיו אישה, מצוות על האב. אז גם מצד הבן, גם מצד האיש מקדש את ביתו. רואים שחתונה זה אין והגפן, אין והגפן. משהו יותר רחב מאשר רק החוזה האישי והפרטי ביניהם. שוב, אולי היום יש כזה רוח מאוד חזקה של אינדיבידואליזם וכל. אז כל התנועה היא כאילו תנועה של ההפרטה ושל יותר קשה, כאילו, ואנשים ממשיכים את גיל הנעורים ומרד הנעורים ועד בכלל, ולפעמים הזהות שלהם היא בזה של מה הם לא קשורים לאבא, רק אחרי שמים בעצמם אבא, ואז... אבל התורה שרוצה ללמד, היא רוצה ללמד עד כמה זכות אולי להתקדש על ידי האב. ולהעביר את זה דרך מושג אבא, ובעצם באומן הזה האב נעשה כמו איזשהו... סימן של זכות, של שרשרת הדורות, של הניסיון אולי של האבא. האבא עם כל מה שמבטא בצורה יותר גלויה של הדבר, שהאבא מקדש את ביתו. זה, אני חושב, בצד אחד יותר של, כמו של תוספות, בצד הפשוט יותר של האבא. אבל יש עוד צד של כסף סניגורי עושה. כלומר, שזה חורג אפילו מתחום ה... בתחום העין, שגם האב נותן ביטוי לאיזשהו חוכמה. בקעת הזה יש שני אב, יש אב שכמו אברהם אבינו שזה נקודת החסד, יש אב שזה מוכרים דאב ושזה חוכמה. יש מאמר בזוהר, אבא יסד ברת, שאבא מייסד את הבא, השם בחוכמה ייסד ארץ. שארץ זה נקודת זה הבא, כאילו חוכמות, ואבא ייסד ארץ. וכשאדם מקדש אישה, הוא מקדש אותה על דעת, כל המקדש על דעת עד הרבנה. זה גם מאוד עוזר לנו את הרמב"ם, אני חושב שם. מה שהרמב"ם אומר, כסף מדברי הסופרים, כמו שמביא אותו כסף משנה. כל המקדש על דעת עד הרבנה. האב הוא לא רק רגע ביטוי של האב הפרטי שמקבל, ותדע הבת שכשהיא מתקדשת, היא גם מקדשת את המשפחות, זה ייחוס, זה חלק ממשהו יותר מהאב. אלא גם האב עצמו הוא אופן משימה. למה? לכסף קידושי. כסף שהוא סנגורי, כמו שאמרנו. כסף מכניס ולא כסף מוציא. פה אני עובר גם לשיטת רש"י, שהאב זכאי לביתו בקידושיה, לא בגלל השכר שהוא מקבל, או לא בגלל שהוא נעשה זכות לבת. הכי טוב להגיד את זה דרך הייחוד של קניין הכסף. אמרנו שהייחוד של קניין הכסף, שהוא לא בעל כורחו. אז אפשר להסביר את זה בשני פנים. פן אחד, שצריך דעת, והאב, כיוון שהיא קטנה, בוגר קטן, צריך דעת, אז גם האב נעשה לו דעת. בוגר קטן זה הרבה, בית דין יכול לעשות את הדעת. צריך את הדעת, והאב כרגע הוא הדעת האולטימטיבית. ואמרנו שיש צד שלפעמים זה לכתחילה. באיזשהו מבט עליון, זה צד לכתחילה לפעמים, שאב מקדש את ביתו. וגם אם לא, כי הבת בגרה, צריך שתצא רצונה, אבל תמיד שרצונה תדע שבמקום, כשעוד הייתה קטנה, האב נעשה לדעת.
אבל צריך את הדעת. ולכן אם לא היה את הדעת, הוא בעמה, שזה מסיים אותו דבר, כשזה באמת אין דעת, אנחנו משערים שאין דעתה להימחר, אז באמת זה נקרא בעל כוחה בעמה עברייה. אבל במקרה של קידושים, זה לא בעל כוחה, כי אב רוצה את טובתה, משערים ויודעים שאב רוצה את טובתה, ולכן זכות לו. אבל לפי רש"י, שאב זכאי בקידושיה, הכוונה שהוא בלי מקדש אותה. שיש איזה... ולכן, לא צריך פה בכלל את הדעת. זה לא כאילו עובר דרך הדעת, שאב מקדש, פתאום. לא בגלל שנעשה את לו יד, בגלל שיורדים לסוף דעתה. זה התחבר לנו עם מה שהגמרא אומרת, שכסף מכניס ולא כסף מוציא. כסף הוא סנגור. כמו שכתוב על שופר, שאין סנגור נעשה קטגור, ולכן עשו בשופר שלה, כי שופר זה מין עבודת פנים, זה סנגוריה. אותו דבר, הכסף זה כסף סנגוריה. ולפי רש"י, כמו שראינו בהצטרפות הקדושית, פעם קודמת, יכול להיות שהיא תיתן לו. לפי המקום הזה, יכול להיות שהיא תיתן לו תגיד את זה מקודשת. כי זה לא כסף שעביד כרגע תמורות, כמו שראינו רש"י בשיעור הקודם. זה לא כסף שעושה כרגע אפילו את יחסי נותן מקבל, שזה לומדים מהפתיחת פתיחה בשדה עפרון. אהבה שלא תלויה בדבר, אהבה ללא גבולות. זה כסף שהוא בכלל עומד כסף סנגוריה, שלפיו יכול להיות שיש נותן לאיש ויש נותן. עצם זה שיש פה אחד, שבמקור הם היו אחד, ויש פה איזה סנגור עכשיו שאומר שהם חוזרים להיות אחד, זה הכסף הזה. כסף נהיה אישות אביב. כך עומד רש"י. ולכן הכסף הזה הוא לא בעל כורחה בעצם. לא בגלל שאני יורד לסוף דעתה ואני אומר, מן הסתם נוח לה במקרה הזה להתקדש. בגלל שהתורה סיכתה לאב את קידושי ביתו. ויש צד, כמו שאמרנו, לפי התוספות, שבמקרים מסוימים אנחנו נותנים להבין שיש, שהאב יודע בנגלה את תורת ביתו, ולכן אנחנו רואים את זה לא בעל כורחו. אז אותו דבר גם בעצם. זה נקרא יש מאין. בעין, באיזה רובד שנקרא עין, כשאישה מתקדשת, על דעת כלל ישראל היא מתקדשת. הזיווג מתחיל אין שם בכלל ישראל. שנעשה פה עוד איזה חיבור, שמוצאים הכוח אל הפועל, מציאות כנסת ישראל, והאב כרגע הוא המייצג שלה. והכסף שניתן הוא כסף לאישות. ולפי זה יכול להיות שאפילו אישה ייתן לאיש, או אבא ייתן לאיש את הכסף הזה, ויש פה הכסף, שהוא כסף סנגוריה, שמעיד על היותם איחדו אותם את הנסירה שהייתה בעם הזה. והאבא, שוב, הוא מוחין של איזה סוציאת רישייה, שעוד פעם, גם זה פרשה שלנו. זה... כמובן נעשה את זה נשמע את זה שלנו. מהשם ישן האיש, בתורה, בנביאים כתובים, בתורה, זה אצלנו, כמו שם. מהשם נעשה את הדבר. שמהשם ישן האיש. והאבא כרגע הוא נחית, כרגע לאב עליון שמקדש ביניהם. שוב, הכל פה בלמעלה של הלמעלה כרגע, כי אחר כך נגיע לכדי ששתה, לכדי שביעה, ואחר כך את מילים המתחילים, מגיעים בתגובות, הכל, אבל אנחנו מסוגלת מקומו של כסף, שהוא הקניין העליון, ולפיו, גם הוא מחולק לשני מקומות. אחד יותר של בתי, הקניין השני של בתי כחד חמיס דפו, והראשון שעובר בכלל דרך האבא. אבא כסיבה, ואבא כסימן, אבא כסיבה זה יותר בגלל שיש לה אבא אמירה, התוספות, הנגלה יותר, וכסימן, שאפילו אם היא הייתה נותנת לו כסף ואומרת להם, יש כסף קידושין שרק מראים על עצם היותם אחד, עוד לפני שאומרים מה מערך הכוחות, ומי משפיע ומי מקבל, מאיפה עובר לאיפה. זה כסף סנגורי, כסף מכניס לא כסף מוציא. הכסף המכניס הזה לא ברור שלגמרי מי צריך להכניס למי. ששרומת ששם אתה אומר, בעצם זה שהיה מעבר, ואחד רצה לתת ואחד רצה לקבל, הדברים... אביד לאישות, עושה את עבודתו. ולכן אמרנו, זה שאנחנו אומרים שכסף הוא לא בעל כורחו, בקטנה, כשהיה נותן את הקטנה, זה לא רק כמו שאמר התוספות אולי. שזה לא בעל כורחו, כי במקרה הזה אנחנו סומכים על האב שזה לזכות תולה, אלא כי בהגדרה אנחנו לא כיוונו כרגע לדעת הבא. יש צעד שאנחנו מוכנים לדעת כל ישראל שאבא כרגע קיבל את הזכות שלו. ופה אנחנו לא איחדנו שיעור בשיטת הרמב״ם בכסף מדברי סופרים.
אבל כן אפשר להגיד, נקודה שיכולה להתכתב נכון אולי. אז הרמב"ם אומר שכסף בלי סופר. וכולם מקשיבים על הרמב"ם, כי הרמב"ם מעצמו, אחר כך מובן ממנו שאם איש התחתן עם אישה ואחד משלת בפה כעניינים עליו, אז יש את איש והוא נערב עליה, גם אם הוא קיים כסף. ואם זה מדרבנן, אז איך הכל היה? אז מביאים תשובה ששאלו את הרמב"ם, והרמב"ם אומר שזה מדברי סופרים, כי זה מחלוקת באיך ללמוד מה נקרא דאורייתא, האם 13 מידות של תורת הסת זה דאורייתא ברבנן, הרמב"ן הארור שחולק על זה, הרמב"ם אולי שחזר בו, וכל הפולמוס, שכרגע לא נכנס. הכסף משנה. לא סוכר, שכן ארור כאן, פוסק. שהרמב"ם מתכוון, גם אם הוא לא חזר בו, הרמב"ם הבין שזה מדאורייתא, לפי הלכות רואים את זה. ואחר כך הוא קרא לזה מדברי סופרים, כי זה תלמד. ומסביר, כאילו מה הטעה את הרמב"ם במירכאות, כמו שהרמב"ן סובר ששיבוש נפל לידו, הגמרא בכתובות. שהגמרא דנה שם בסוגיה עם מישהו, אין אז בגיטים, ורואים שם שנגיד, אחד הלשונות שם אין אונס בגיטים, ובכל זאת חכמים הכשירו את הגט הזה, איך יכול להיות, משום כל מיני סיבות שמצאו, צנורות, כל זה, אז סיבה לחכמים, הפקיעו את הקידושים. איך? כל המקדש, הדעת הדרבנן מקדש. אומר, תינך, קידושי כסף, קידושי בעמיים. אז אומר שרמב"ם חשב שם כמו רבותיו של רש"י. שאל תינך קידושי כסף שהם קידושי דרבנן, קידושי ביאה של דאורייתא המים. אומר, לא כך צריך ללמוד. לפי הרמב"ם. אל תינך קידושי כסף, לא שם דרבנן, שחכמים אמרו איך ללמוד את התורה. אז חכמים יכולים גם להגיד איך להפקיר. זה מה שאומר כסף. זה מאוד מסתבר. אז לפי זה גם אנחנו אומרים, ולכן אמרנו קודם, אתם זוכרים ש... אישה קונה את עצמה במיטת הבעל, שזה כנגד ביאה, ובשטר כנגד הגר. כנגד כסף אין, היא לא יוצאת. פה אנחנו מוצאים שאין כסף מוציא, אבל יש הפקעת קידושים בכסף, רבן עושה. כי חכמים, כל המקדש הדת הרבנן מקדש, זאת אומרת, כל אישה שמתקדשת, היא מתקדשת כחלק, הרב מקודשת לי, כדת משה בישראל. זה הדת את הרבנן. לא מתקדשת רק בפרטיות שלה. באיזשהו מקור, את מתקדשת על דת כל ישראל. יש פה משהו כלל ישראלי ש... חכמים ככה אמרו ללמוד את התורה, זה לא משהו נגלה, מה שנגלה זה בעלה. אולי אפילו שטר, יצאה ביתה. זה חכמים אמרו ללמוד ככה את התורה. כי התורה רצתה שחכמים יהיו שותפים במעשה הקידושים. ובמקרה קיצון הם יכולים גם להפקיע את הקידושים האלה. עד תינך לידש לו כסף. וזה פה הבאנו את הפסקה של רב קוק. בקידושים הסגוליים האלה של הכסף. אבל בצורה הפנימית, באורות התורה, הלא התורה ניתנה לישראל בשביל סגולתם הפנימית עליונה. ומתוך זה הוא מביא את שורשי תורה שבעל פה, שהם יותר מכירה של נתן, חביבים דברי סופרים יותר מדברי תורה. זה מדברי סופרים, אבל זה יותר מדברי תורה. כי חכמים, התורה נתנה לחכמים מקום להיכנס שם. ולספר את דברי סופרים איך אישה מתקדשת, אבל כיוון שהם שותפים הם גם יכולים להפקיע, והם אלה גם בצד האחרה של זה. וכל זה חוזר סוגייתנו, כי האבא פה לפי הרש"י הוא הדת הדרבנן מקדש. האבא פה זה כאילו... האבא העליון של כסף קידושי, שהוא בסוף זה חוזר גם לכי ייקח יש אישה, יש כללים איך מקדשים, ובסוף יש גם בסופו של דבר עוד קידושי שטר, אבל אם ניקח רק את המקור הזה של קידושי חינם אין כסף, יש כסף לאדון אחר, הקידושים של האבא הם לפי רש"י ובעין, שזה כסף סנגורי, כסף בסוד מוחין דעתא, דעתא רבנן מקדש. כלומר שאבא פה הוא ביטוי, לא רק לצד המשפחתי, כמו שאמרנו בתוספות, אלא גילוי דעת, שנוח לו בדעת האב, אבא יודע את רצונם וכולי, וזה גם קידושים כלליים, כאלה, כל המקדש, דעתא רבנן, וכן יכולים להפקיע בזה מדברי סופרים, וזה הקידושי... אני רוצה לסכם את הדברים, לראות איך...
ראינו בשיעור הראשון את המושג קניין, ואת שלושת חלקי הקניין. בשיעור השני את הגבולות גזרה של הקניין, למיעוטים, קופה, שכן של התופעה, שלב המימושים ממש, ולמיעוט החליפים, שלא תחשוב שאישה נקנית בתורת חליפים, או לפי התוספות שזה משהו הסכמי, או לפי רש"י, שאין פה תמורות, אין פה הדדיות. זה... עכשיו שבאים ללמוד את סוגיית הכסף, ולראות את מעמדו של קניין הכסף, מקורותיו של קניין הכסף, אנחנו רוצים שתיים. שסך הכל הכל מכוון לקניין ההתייקרות זה הסגולי, הקדום יותר של איש ושעה, עוד לפני שהוא עולה על הכתב ומתגבש לכלל איזשהו חוזל, איזשהו שטר, שאחר כך הוא עצמו הופך להיות פריאה ולוויה, וזה הביאה. ולא עצמו יש שתי מקומות. וכל מקום כזה גם כן יכול להתחלק אולי לשני המנות. אחד, זה הפריחה גיחה משדה אפרון, מיד מלמטה למעלה. שזה מורה בכסף שהאיש נותן והאישה מקבלת, זה לתת שלא על מנת לקבל. ואין פה כסף של תמורות, כמו שאמרנו פעם קודם, והדרך הכי מיוחדת של הדבר לעוד את זה, זה שהוא קונה לקבר, חסד של אמת, חסד של, כמו שאומרים, חז"ל מתחילים את המדרש, יודע השם ימי תמימים, נחלתם לעולם תמימים, אלה חיי שרה. המקום שהיא מתה, שם מתחילים החיים האמיתיים. של התגלות הקשר העל-טבעי. אבל אנחנו לא מחכים לרגע שתקבל כזה לגלות את זה, אנחנו רואים, כל החיים שלהם היו כאלה. היו כאלה שלא התחילו בנקודת זמן, ומסתיימים בנקודת זמן, אלא אהבה שלא תלויה, ולכן המשמעות זה איך נותנים לאישה, ולא כל מיני התחשבות לקבל, וזה אהבה שלא תלויה, הכל מתחיל מזה אהבה שלא תלויה בדבר. וכשסיימו את כל הדברים, ונשאר רק, את הקבר, אז זה כיחה נכונה. ככה לוקח, כשהוא נותן אהבה ללא גבולו, מצא נתינה. זה עצמו נכון גם על המושג הזה של גזירה שווה. כיחה, כיחה, מזדה אפרון. חוץ מהתוכן הנלמד, הצורה שבה למדו שאיש ואישה בעצמה, בבחינת קידושי כסף, בבחינת גזירה שווה. אדם לא דן את זה מעצמו. צריך להגיע לזה, זה כבר מפנה אותנו קצת לאבא, כאילו, ששותף לו. אז גם כרגע בהיעדר האבא, אז אדם יודע שצריך איזו אמונה כדי להגיע לזה. צריך את הגזרה שווה הזאת. זה לא רק קאץ'. אני כזה, היא כזאת, נעשה את החיבור, זה קאץ'. זה בטח לא פשעה, הוא בעלה, כאן הכתובים. יש פה בחינה של גזרה שווה, שהיא יותר להתאמץ, איך לומדים גזרה שווה. או אחרי שכבר יש את הגזרה שווה, מה התוכן הנלמד ממנה וכו'. אז זה מתחיל. מלימוד שהוא למעלה מהתמיתה המודעת של מסור. ואם כבר מסור, אז כן, הנושא מביא אותנו למקור השני, שדווקא קידושי כסף נלמד ממקרה קיצון של אב מקדש את ביתו, אבל לא קיצון, כי הוא זה, כל דברים לפעמים שבקצה שלהם מלמדים אותנו על הקצה העליון של הזה, של ההתקשרות. פעם אחת, כמו האוטוסטרו, בצורה יותר גדולה של דברים, להבין שזה לא בעל כורחה. זה לא בעל כורחה. האישה מתקדשת על דעת אביה, לדעתו של אביה, זה זכות גדולה. וגם כשהיא גדולה, היא מבינה, האם כבר זה יותר מרצונה. על עצם זה שהאחר הקדשת בקדמותן, הוא מבינה שהאבא, עם ניסיונו, עם משפחתו, עם תפיסת של היהדות, את שרשרת התורות וכו', זה הכסף. והשטר והביאה זה כבר מתחיל להיות יותר הצדדים הפרטיים ואיך זה מתממש בחיים האישיים שלהם. אז כמו שאמרנו, כיחה כיחה באדם הפרטי, שזה אהבה ללא גבולות. אז זה גם אהבה שנובעת מניכוס ומכל מה שקשור להתחברות של עוד תא, כמו שזה עובר דרך האבא, וכל מה שמבטא האבא הממשי. אבל מאחורה נמצא גם האבא, אחורה הקדום לו, נמצא האבא שהוא לאו דווקא הממשי, האבא של מידת האב, מידה של חוכמה, חוכמה של כלל ישראל, כל המקדש של דעת הרבנן, חכמים לימדו ככה. זה לא כתוב בתורה, כמו שאמרנו קודם, זה השבוע, הוא אומר הרבנן, זה חכמים, זה לא מה שלא דורייתא. חכמים דברי סיפור, הוא אומר הרב קוק, שפעמה חז"ל, שבצד הסגולי, בשורש תורה שבעל פה, חכמים הם שותפים פעילים בקידושים שלהם, ולכן הם יכולים גם לבטל אותם, להפקיע. לא יכולים לגרש שהכסף מכניס הוא לא מוציא, אבל יכולים להפקיע ולהגיד, הדעת זה לא קידשת.
דעת רבנן בקדש. והאבא פה הוא, הדוגמה אולי הכי מוקצת קצת שלך שמביא, שאם אין לנו רק את המקור הזה, יכול להיות שאישה אפילו נותנת כסף לאיש. כי הכסף הוא כמו כסף סנגור. סנגור לא נעשה קטגור, לכן כסף לא מוציא. אבל הכסף הוא בתורת סנגוריה, בעצם זה שיש עדות שעובר כסף, שיש כסף שעשה קניין. אחר כך אומרים, כי כך יש אישה, האיש הוא לפעמים. אחר כך אומרים שיש טעם, אחר כך אומרים שגם צריך למייסר, פרובובור כך. אבל באיזשהו רובד עליון, זה סגולי שחביבים דברי סופרים יותר מעניינה של תורה, שזה שחכמים פועלים פה בתוך הדברים, והאב הוא דוגמה לזה ש... שזה לא בעל כורחה. זה לא בעל כורחה כי זה לא כרגע נשאל בדעתה הפרטית. ולכן בעצם זה לא יכול להיות בעל כורחה, כי לא, לא צריך פה את הרצון כדי שתגיד שהרצון נעשה כפול. מראש, האב זכאי מביתו בקדושה שיש צד שלפעמים מהשם שם יש. גלגל גלגולים בשם. ועובר דרך האבא, מייצד של הדת, כל המקדש, הדת, כדת משה בישראל, מקדש אותה לפי הרצון שהאב היום מנחה אותו, כמו שאדם קורא שם לבן שלו, ובגלל זה נראה סתום, מקדש אותה שלא ברגע לרצונה, אלא בגלל שצריך את הרצון שלה. תוסף מצריך את הרצון שלה, ויש אותו, כי אני סומך עליו. זה שני הבחינים אולי בין כל המקדש. יצא חינם, אין כסף. כך או כך, כל ארבעת המקורות האלה, או שני המקורות האלה, שני חלקיהם, מלמדים להתייחס לקשר בין איש לאישה, קידושי כסף, שהקידושים הראשונים שמופיעים, כקידושים שיש להם עומק, קדום, שמתגלה בהתקשרות, ואחר כך בא לידי ביטוי ונמשך גם כן אחר כך בחיים המשותפים. כיוון שהוא התחיל לפני, הוא יכול גם לגמרי אחרי, אז נותן את ההתייחסות העמוקה והרצינית והכבדה אפילו קצת לכיחה כיחה משדה אפרון. אני אשאר לקנה בכסף, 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 בכסף.